בן וינון, בקיצור. בחסות גו, מבית הכשרה, חברה לביטוח בעם, המעניקה לכם עד 3 חודשים חינם בביטוח המקיף לרכב. כוכבית 8811, כפוף לתנאי תקנון המבצע, החברה והפוליסה. בן וינון, בקיצור. הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור. בקיצור. אופטימיות זהירה, ככה אנחנו מתבשרים מהשיחות בדוחה, כולם מחכים לתשובת החמאס. אני לא רואה בינתיים שיוצא מזה משהו, מה דעתך? תראה, אחד האינדיקציות הטובות, אתה יודע, זה גם מדברים אחרים, שיש כן סיבה לאופטימיות, זה העובדה שאין כמעט הדלפות. ברגע שאין הדלפות ושום דבר לא יוצא, אז אתה מבין שלכולם יש מה להפסיד. אין משחקי האשמות ודברים מהסוג הזה, כי כולם מבינים שיש אולי איזה סיכוי קטן. העובדה גם שזה נמשך השבוע, והעובדה שארצות הברית עם כל הכוח, אני כבר לא מדבר על מצרים וקטר, בתוך האירוע, מלמדות שיהיה קשה לאחד משני הצדדים להכשיל את העסקה. ולכן אני אומר, יש כאן בכל זאת פתח לאופטימיות. אני הייתי מציע להתעלם מכל הדברים, גם של הצדדים בכלל, גם של חמאס, גם הדברים שיוצאים מישראל. כי הדברים האלה באמת אולי מנסים לשפר עמדות כל אחד בגזרתו. אני חושב שצריך להמתין, אני קצת אופטימי. טוב, אני חושב שברגע שהם מקיימים מסע ומתן עם כל כך הרבה מטווחים, אז יותר משתלב, המטווחים הופכים להיות הגיבורים של האירוע הזה. צריך להזכיר שהשבוע צריכה להיות ועידה גדולה של הדמוקרטים, וזה הסיפור שהכי מטריד את האמריקאים. הם לא רוצים מלחמה על הוועידה בשיקגו, שכבר עכשיו מתחילה לא טוב. הקמפיין של קמלה נחלש בשבוע האחרון, אחרי שהיה לה מומנטום, ואנחנו נדבר על זה בהמשך התוכנית, גם על הדברים שאמר אתמול טראמפ בפנסילבניה, אתמול הוא הופיע בהצהרות בפנסילבניה, המדינה של מי שהיה אמור להיות אחד המועמדים, לסגן הנשיא, ג'ון שפירו. ואני חושב שהטיימליין הזה האמריקאי הוא מאוד מאוד משמעותי. האמריקאים חייבים להרחיק מלחמה אזורית, ממש עכשיו זה הדבר שהכי לא מתאים להם, מלחמה אזורית. האם זה יגיע להפשיד? מה שאני מבין זה שחמאס בכלל לא נמצא בחדר, הוא מקבל דיווחים וכולי. טוב, אנחנו נראה אם נתקדם. בוא נדבר מילה על הבחירות, כמו שאמרת, התחלת עם הבחירות בארצות הברית. מה שנראה כמו טיול בפארק, אני חושב שזה גם בסוף משפיע. כי מה שנראה כמו טיול כליל בפארק, שבסיומו דונלד טראמפ יוכתר לנשיא ארצות הברית, כידוע, חבל להכביר מילים, ביידן זז הצידה, הפער נסגר. אני חושב שקמלה האריס כן נמצאת במומנטום, בטח למה שהיה, ביחס למה שהיה לפני. אתה רואה במדינות המפתח, במדינות המתנדדות, בסקרים, היא כבר מובילה, זה כבר לא טקו. הוועידה אמורה לתת לה דחיפה נוספת. עכשיו, אתה יודע, איך אתה רואה את זה שהיא במצב טוב? אתה רואה את הצבים של דונלד טראמפ, אתה רואה את האשמות שלו, אתה יודע, יש לו איזה משהו חדש בכל הכנסים שלו, שהוא מאשים יהודים שמצביעים למפלגה הדמוקרטית. בסדר. כידוע, 75% מהיהודים מסורתית מצביעים למפלגה הדמוקרטית, הוא משתגע מזה, כמעט מקלל כל יהודי שמצביע. היה לו איזה קטע ביזרי לפני שבוע, שבו הוא בכלל טוען שהוא רוצה לטבוע, כי הוא השקיע 150 מיליון דולר בקמפיין נגד ביידן, ופתאום הביאו לו את קמלה האריס. זה הייתה בדיחה. הוא לא יודע איך לאכול אותה. אני חושב שאתה, תראה, קודם כל אני חושב שהבחירות בארצות הברית, ברור שהן פתוחות, וברור ש... בניגוד למה שהיה עם ביידן, כן. טוב, ביידן זה היה כמו, זה לא היה, לא היה כוחות, אבל גם קמלה היא מאוד, תראה, אני רואה את התקשורת האמריקאית הממסדית, לא התקשורת של הימין, והתקשורת הממסדית יורדת עליה לתוכנית הכלכלית. הכלכלה מעניינת יותר ויותר, מלחמת העולם שעומד בפתח, והיחידי שמדבר עליה זה טראמפ, כי הוא מבין לאן הדברים הולכים, והוא מבין שארצות הברית לא יכולה לשאת בנטל הכלכלי של להחזיק את כל הכוחות הצבאים בעולם,
בהמשך, אבל כן ברור לאן אנחנו הולכים. אנחנו הולכים למסלול של התנגשות, אנחנו הולכים למסלול של כלכלה שמשתנה בקצב אקספוננציאלי בגלל ה-AI, וזה בכל העולם. אז אנחנו נמצאים ברגע של רתיחה ומבעבע. האם אני יודע מה יהיה בארצות הברית בבחירות? אני לא יודע, לא אתה ולא אני. אנחנו נצטרך חכות, ואנחנו גם כן אנחנו ניזונים משברי ידיעות בתקשורת הישראלית שעוסקת רק בתחת של עצמנו, ובצדק. אז אנחנו לא כל כך, אנחנו, שמטוסים סינים טסים מעל טייוואן, לק מטוסים, או מטוסים סינים ורוסים טסים מעל אלסקה, או שאוקראינה, מי היה מאמין, נכנסת, כובשת בתוך כמעט 1,000 קילומטר מרובע בתוך רוסיה. כל הדברים הללו, שוב, אם אתה מסתכל בפרספקטיבה של עכשיו לעכשיו, אז אוקיי, אז קורים דברים. אם אתה מסתכל במבט רחב, פרספקטיבה היסטורית, אנחנו נמצאים באחד הרגעים הכי מסוכנים בתולדות האנושות. כי הפעם, מלחמת עולם, ראיתי סרטון שעשה סימולציה, מה קורה במקרה של מלחמה גרעינית בין ארצות הברית לרוסיה, כן? אני לא מדבר על כל שאר השחקנים, שברור שברגע שיש לאיראנים פצצה אטומית, אז גם לסעודים יש, וגם למצרים תהיה. לא תהיה מדינה סונית שלא תחזיק פצצת אטום. אבל שזה יקרה, אז מעבר לעובדה, טוב, זה כאילו, אנשים צריכים להבין, זה מה שאיינשטיין אמר, שאת המלחמה הבאה נלחם באבנים ומקלות, אז הוא יגזים לטובה. אבל למה כל זה קשור ל... זאת אומרת, אני מקווה שכל זה אתה... איך אומרים? נכון, כי אנחנו חלק בתוך האירוע. לא, לא, אבל אתה... זה כמה... מה? בשורה התחתונה, לשיטתך, כמה חשוב שדונלד טראמפ יהיה נשיא בתקופה כל כך היסטורית, כל כך קריטית, כל כך... כן, חשוב מאוד. טוב, אני... בעיניי כן, כי הצוות שלו טוב יותר. אני למשל חושב שאנחנו כולנו... ולא משנה מי יהיה, ואני מסכים ששני המועמדים יש להם את הבעיות שלהם. למה? בוא נדבר על הצוות של טראמפ וקאמלה. מסתכל על הפרספקטיבה של ישראל. מסתכל על הפרספקטיבה של ישראל. עם שני המועמדים יש בעיות כאלה, בעיות אחרות. אני מאלה שחושבים שאנחנו נתגעגע געגועים עזים לאיש, אתה יודע, חלק מהימין הישראלי לעג לו, קינטר אותו, צחק עליו, קינה אותו בכינויים הכי מבישים, ואני מתכוון לג'ון ביידן, אם אנחנו מסתכלים אחורה, הוא אחד מהנשיאים, בטח בטח בתקופה כל כך כל כך קשה לישראל, שהיו הכי פרו-ישראלים, שאנחנו חייבים הכרת תודה, ואנחנו חייבים תודה ענקית לאיש הזה, שהתייצב. אתה יודע, תראה הרי מה קורה עכשיו. אנחנו כל כך מתגאים שבזכות העוצמה הישראלית, איראן לא תוקפת. בוא, חבר'ה, זה לא עוצמה ישראלית, זה העוצמה האמריקאית, שהביאה לכאן כוחות, נוסעות מסוסים, וצוללות עם טילים בליסטיים, וכוחות שלא היו כאן מעולם, וזה הכל נשיא אחד אמריקאי שמחויב לישראל, אוהב את ישראל אמיתי, דואג לישראל אמיתי, לכולנו, בלי קשר למי נמצא בראשות ממשלה, מי לא נמצא בראשות ממשלה, והעובדה שעד היום באיראן שם חוקחים בדעתם, מתלבטים, ויש עכשיו בכלל דיבורים על זה שמתקררו, אני לא רוצה לדבר, אני לא יודע מה יהיה, אני רק מניח שהעוצמה האמריקאית, תרמה תרומה גדולה מאוד לעובדה שאיראן לא מגיבה כפי שחמינאי התחייב, ואתה יודע מה, אני אומר עוד פעם, ייבחר זה, ייבחר ההוא, לביידן. לא הבנתי, אנחנו לא מדברים על סנטימנטים, אני מסכים, ביידן, רגע. לא מדבר על סנטימנטים, מדבר על עובדות. אז בוא נדבר על עובדות, אתה רוצה לדבר על עובדות? הממשל האמריקאי רוקן פה את כל המחסנים שלנו והעביר לאוקראינה, אוקיי? חלק מההתגייסות המהירה היה בגלל שהם יודעים מה הם עשו פה. הם חוקנו פה מחסנים שהיו אמורים להספיק לנו למלחמות, ואז הם התחילו להעביר לפה נשק, ושהם אמרו דונט, בוודאי, אני מעריך ומוכיר את הדונט האמריקאי, אבל הם גם אמרו דונט לישראל. כל הדברים האלה, מה שאנחנו רואים פה זה שברון של התפיסה האמריקאית שנולדה בממשל עוד בממשל אובמה, הוקפאה בממשל טראמפ וחזרה להיות נוכחת בתקופת ביידן, וזה אומר לנסות להגיע להסדרים, מה שקרה soft power במזרח התיכון, להוציא את החיילים, ותשמע, היכולות של האמריקאים, אני אזכיר לך, אפילו
שר החוץ בזמנו, יאיר לפיד, העז לומר שהנסיגה מאפגניסטן הייתה גרועה. אחרי יומיים הוא תיקן את עצמו בגלל שהאמריקאים נזפו בו. אבל הנסיגה מאפגניסטן הייתה איומה. אתה יודע למה היא הייתה איומה? כי כל הנשק מאפגניסטן, יכול לנשום בכעס, כל הנשק הזה מאפגניסטן נמכר ברחבי המזרח תיכון, וחלק גדול ממנו מגיע לישראל. במשך שנתיים ישבתי פה בתוכנית, אתה רואה את הסף, הוא יכול להגיד לך, ואמרתי, הגבול הירדני פרוץ, נכנסים דרכו חוליות, נכנסים דרכו מסתננים, נכנס דרכו נשק תקני אמריקאי, מטענים תקניים, ממש מטענים שמגיעים מאפגניסטן, כי האמריקאים נטשו את הכל, כמו שקרה להם גם בעיראק. והדוגמה זה אותו מזח אומלל שבנו אותו בחצי מיליארד דולר, והמזח הזה שט מעזה לאשדוד, לעיר שלך, וחזר עד שהחליטו לפרק אותו. אז כן, אני חושב שיש הרבה, אבל למה זה קשור? זה קשור, יש הרבה רצון טוב. שנייה, אני לא סיימתי, אני אתן לך לדבר, אין בעיה. אני חיכיתי שאתה תסיים לדבר. אמרתי, אני לא מדבר על רצון טוב. ברור לי שג'ו ביידן לא שונא את העם היהודי, ואפילו אנטוני בלינקן, שסבא שלו היה משורר יידיש בלואר איסט סייד, הוא לא שונא את העם היהודי, הוא לא שונא את בני עמו, אוקיי? אני יוצא מנקודת הנחה, אני חושב שהם כושלים מאוד בהבנה של המזרח התיכון והמנגנונים שעובדים בו. הם כושלים מאוד בלהבין איך ארצות הברית נתפסת פה באזור. אחד הרגעים, וזה רגע משמעותי, כי אם תפרוץ פה מלחמה אזורית, היא תשפיע בוודאות על הבחירות באמריקה. הם מאוד מאוד חוצים מזה. בבקשה, אדוני. שמע, אני לא יודע מה אתה מדבר, על ריקון מחסנים, אני יודע על סיוע מהרגע שפרצה מלחמה הזאת. נשיא אמריקאי מגיע לכאן יומיים, שלושה לאחר מכן, שזו אמירה מדהימה, מטורפת, מגיע פיזית, מאותו רגע מתחילה כאן רכבת אווירית, בים, באוויר, בכל אמצעי שאפשר, למעלה מ-7 מיליארד דולר נשק שמביאים לכאן, 15 מיליארד דולר סיוע, הגנה בכל המוסדות הבינלאומיים, איומים לכל הסביבה, דיר בלקום, לפני שלושה ימים הממשל האמריקאי מאשר מעל 20 מיליארד דולר לישראל סיוע, ובאמת, ואני אומר לך, בסוף גם ההיעדר תגובה של איראן נעוצה בזה. אני לא יודע מה אתה מלין, אני לא יודע מה החבר'ה שלך מלינים על ביידן. אני מלין, אני מלין. אוקיי, אני לא יודע מה אתה מלין. אוקיי, בסדר, אז אני חושב שמדובר בכפיים טובה. רגע, יש הצלחה לאמריקאים במזרח התיכון? אני לא יודע הצלחה, עזוב, אני בוחן את ישראל, אני לא צריך לבחון אותם. אני בינתיים בוחן את ישראל. נבחן אחרי זה את ישראל. כן. אני לא יודע על מה אתה מלין. אני חושב שיש כאן, אתה יודע, הכרת הטוב, זה תכונה יהודית שבאמת דובר עליה הרבה הרבה שנים. אין כאן הכרת הטוב. יש כאן כפיות טובה כלפי הממשל האמריקאי. יש כאן כפיות טובה כלפי האיש ביידן, שהתייצב. אתה מדבר לי כאן על גיאופוליטיקה ענקית. אני אומר לך שמהרגע שהמלחמה הזאת החלה, ארצות הברית התייצבה, ואתה יודע מה, אני ככה, דיברת על רוסיה. אני זוכר ימים במערכות הבחירות הקודמות, כן. עם פוסטרים, כן. ליגה אחרת וכל וכל. היו כאלה אפילו שפינטזו להחליף פטרון, מה צריכים את האמריקאים? בוא נלך לפוטין. רגע. פוטין התייצב בציר הרשע בגדול, תמיכה באיראן, תיאום עם איראן, תמיכה בסוריה, תמיכה בכל שונאי ישראל, תמיכה בחמאס, אלה היו בצד של הרעים. ביידן, כן, ביידן, אותו סנילי ואותו אחד שמבולבד ומושיט את הידיים. אתה הקשבת מה אמרתי עכשיו? שנייה, אני לא מדבר עליך, תן לי לדבר באופן כללי. אוקיי, לא, כי אני פה באולפן, אני תתייחס לדברים שלי. אני אמרתי שיש לי, תן לי לדבר רגע על הסיפור הזה. אז אני אומר לך עוד פעם, אותו ביידן, ומשוקץ, וכשטענו נגדו טענות עד הרגע שהוא פרד, עד הרגע שהוא פרש מהמעריצה לנציאות, התגלה בגדולתו, התגלה באמת בחברות הכי גדולה, ציוני אמיתי, אוהב ישראל אמיתי, ואתה יודע מה, במובן מסוים, איש ש... כמעט הציל את ישראל, אני רוצה להגיד הציל, כי אתה יודע, ישראל היא באמת לא כותלת קנים, אבל כמעט הציל כאן את ישראל מקטסטרופה, בטח ובטח בצפון, ובטח מול איראן, ובייחוד זירות נגד ישראל, שהיו גורמים כאן באמת להמון המון המון נפגעים, ולנזק של המון המון שנים קדימה. ולכן אני אומר, הממשל האמריקאי בראשות הנשיא ביידן,
צריך לקבל טובה מישראל, תודה מישראל, לקבל הכרת הטוב מישראל, כי הוא היה באמת לאילה ולאילה. בסדר, אני באמת לא מצליח להבין על מה אתה מדבר. אמרתי, ברמה הרגשית, אז בוודאי, כל הכבוד לג'ו ביידן, סנאטור, מי הפגישה הראשונה שלו עם גולדה ועד היום. רק שבאמת הוא לא השפיע על המדיניות האמריקאית במזרח תיכון, אלא במשך שנים, צוות של אובמה, שעבר בירושה מאובמה, לביידן, הם אלה שניהלו את המזרח התיכון והם ניהלו תורה, כי איך אנחנו רואים שניהלו תורה? כולם כועסים עליהם, אין מדינה סונית אחת שסומכת עליהם, ובסוף בסוף עם כל הכבוד לעיניים היפות ולערכים המשותפים, מה שמדבר תמיד ביחסים בינלאומיים זה אינטרסים, כמה אתה צריך אותי וכמה אתה לא צריך אותי. אנשים לא יודעים, הקשר האינטימי בין ישראל לארצות הברית נולד בשנות ה-70, עד אמצע שנות ה-90 גם קיבלנו סיוע אזרחי, ברוך השם ויתרנו על הסיוע האזרחי, ואני מקווה גם שבסופו של דבר שנעמוד על הרגליים גם נוותר על סיוע צבאי. כי יש מחיר לסיוע הצבאי. למשל, אנשים לא יודעים. אתה זוכר שב-2018, אתה היית אז, לדעתי, עדיין יועץ של השר דרי, אתה זוכר שהם מכרו את טס לאלביט? זוכר, ודאי. אתה יודע למה זה היה? כי במשך שנים היה מתייצב יושב ראש עובדי טס בוועדת הכספים ומבקש סיוע, כי לא מכרו, כי לא יצרו נשק ואת הדברים, מה שקרה לצבא היבשה. אז אמרו, מכרו את זה במיליארד וחצי שקל, זה מה שזה עלה. אתה יודע כמה ישראל קונה עכשיו מאלביט כל חודש? אני יודע, 2.5 מיליארד. זאת אומרת, טעויות. והטעות הזאת היא נובעת בין היתר מהתמכרות לטכנולוגיה מאוד מאוד יקרה ולחיל אוויר ולדברים שאני יכול להבין שהלכו עליהם, אבל עכשיו צריך לעשות מה שנקרא סידוד מערכות ולהחליט את מה שנקרא את סדרי העדיפויות של צהל. גילינו באופן מפתיע שצבא היבשה שכל כך הרבה שנים אף אחד לא שמח עליו, אני אומר לך את האמת, לא ראש הממשלה נתניהו ולא ראש הממשלה בנט, ולא היחידי ששמח עליו היה אולמרט, ולכן הוא הלך למלחמה. ואנחנו יודעים, אתה ליווית במשך שנים את כל השחקנים, ואתה יודע שאני לא מבלבל את המוח, וזה לא משנה אם זה רבין, וזה לא משנה אם שרוקו, היה חוסר אמון ביכולות של צהל לעשות מלחמה, לקבל עבדות. גם נתניהו, גם נתניהו. אני אמרתי, גם נתניהו. נתניהו, כולל במבצע האחרון, כולל במלחמה האחרון, לא סס אלי קרב, ממש לא סס אלי קרב. אני, הוא לא סס אלי קרב בלבנון, ומזל גדול שלא עשינו. לא בלבנון, גם בעזה הוא לא ממש. תראה, אני אגיד לך משהו. שאתמול אתה שומע, ידידי ברק, עזוב עכשיו ריבים, שאתה שומע שחיל האוויר לא התכונן לתרחיש יחוס מרצועת עזה, אתה בא ואומר, זה לא דברים שדרג מדיני צריך להפיל את זה למקצועי. תחקיר אתמול של עומרי מניב, קשה מאוד. יפה, תכף נגיע אליו. אבל אני אומר דבר כזה, בסוף בסוף ישראל, עכשיו זה לא משנה, תראה, אני יודע שאתה הכנת לי, אנחנו נשמע אינסרטים על ביבי, מפה ועד בעוד אחד, אתה רוצה לריב על ביבי, אני לא אריב איתך, אתה תגיד מה שאתה תגיד, אני אגיד, אבל ברגע שאתה שם את הכל על כתפיים של אדם אחד, אתה לא באמת בודק את עצמך. והסיפור של ישראל הוא לא סיפור של העשור האחרון ולא של שני העשורים האחרונים, הוא מתחיל משנות ה-90, מאיזושהי הבנה, מאיזושהי מחשבה טובה ביסודה. אני הצבעתי ב-92 לשמאל, אני הצבעתי למרץ. המחשבה הייתה שאפשר להגיע להסדר פה, שאפשר להגיע פה לאיזשהו פה אירוע ששני עמים יוכלו לחיות פה ביחד. זה לא עובד, זה מלחמה על הבית של שני הצדדים, ואנחנו לא יכולים להוריד רגל מהגז, אתה יודע, בהבנה. תראה, אתמול בבוקר היה לי איזה שעה קשה, אתה יודע, היה אירוע בצפון, ויש לי שם מישהו, ואתה יודע, וזה מלחיץ, אבל אנחנו מבינים את החשיבות, מעזה, לצפון, כל הדברים, גם אתה אני יודע, והסיפור פה, כדי שאנחנו נוכל לתקן את עצמנו, כולנו, צריך לרדת מלדבר רק על איש אחד, לדעתי, אבל אם רוצה, אתה יודע, הבמה שלך, אני מוכן לאירוע. שמע, זה לא, אתה יודע, אתה אומר איש אחד, שזה מה לעשות, איש אחד שהוא ב-17 שנים האחרונות מכתיב כמעט הכל, ואני ראיתי את מה שדיברת, תחקיר אתמול של עומרי מניב על הפשלה הגדולה, מודיעין, ראש אמן, 8200, חיל האוויר, בוא תקשיב, זה להסתכל ולא להאמין, כל האיתותים, כל הסימנים, כל האזהרות, כל הנורות האדומות, וכולם ממשיכים לישון ומחפשים כל סיבה למה לא לעשות שום דבר, אבל זה כבר אמר בזמן
בזמנו, אתה לא מתלהב שאני אדבר עליו, אני כן אדבר עליו, ראש הממשלה נתניהו ב-2008 בנאום חוצב לעבוד בכנסת, תרצה, הוא מוכן לי כאן כיור אופוזיציה נגד אולמרט, כמה חודשים רק ראש הממשלה לפני פשלה קטנטנה, מלחמת לבנון השנייה, מה הוא אמר לו לגבי אחריות של ראש הממשלה, אל תפיל את התיקים, לא על, לא, לא, לא על שר ביטחון, לא על רמטכ"ל, לא על אף אחד, אתה ראש הממשלה, אחריות עודפת עליך פלוס פלוס, בטח ובטח כשאתה ראש ממשלה 17 שנים, ואתה דומיננטי, ועל פיך אישק דבר, ובא שר ביטחון, והולך שר ביטחון, ובא ראש אמן, והולך על ראש אמן, ובא רמטכ"ל, והולך רמטכ"ל, אתה היית כאן האיש הכי יציב, הדמות הכי יציבה, הקונספציה הזאת הגיעה לשמיים, תמכת. מתי התחילה הקונספציה? למה? בוא נעשה דבר פשוט. לא, תשמיע, אני מכיר, תראה, אתה משמע את זה כל בוקר עם בן, אני מכיר, אני יודע איך זה התחיל, אתה רוצה לדבר עובדות? בוא נדבר על זה, בוא נדבר על זה. ברק, ברק, בוא נדבר עובדות. בוא נדבר עובדות, שאלה, שאלה. עובדות, מתי החמאס הופך להיות כוח פוליטי שמשתתף בבחירות? עשה לי בדרך שלי. תשמע, נתניהו התראיין לשבועון טיים המאוד מאוד יוקרתי, נדמה לי בפעם הרביעית, ושמחה גדולה הייתה בקרבו, קרב לשכתו, בקרב אוהדיו, תראו איזה כבוד ינון מגל מיודענו אפילו פרסם משהו שאותי מאוד מאוד הצחיק, פרסם תמונה של סיגריות טיים, אתה זוכר את סיגריות טיים? כן. והטביע עליה תמונה של יאיר לפיד ואמר בזלזול ובציניות האופיינית, הנה גם יאיר לפיד קיבל את הטיים על קופסת סיגריות כאמור. לא בטוח מסתבר, שיקבל עוד שעשים עדיין טיים. בסדר, מסתבר ש הטיים פרסם אתמול רשימה של כל שקרי נתניהו ברעיון המפורסם הזה, כאמור רעיון רביעי, עם שער בולט ועם הרבה, וככה הוא כותב, דניאל אמרם, אגב, הצייצן ככה תמצאת לנו את כל הדברים. כן, דמות מה, מופת. מה אמר נתניהו? בסדר, דמות, לא אף אחד לא דמות מופת, גם אני לא דמות מופת, גם אתה לא, אני ראיתי את הדבר הזה, מה בסדר. אמר, סבא, אולי המאזינים. אין מה בעיה. מה אמר נתניהו ברעיון לטיים? תמיכה כלכלית בחמאס עם מזוודות של כסף לא הייתה רק בממשלה שלי, הייתה בממשלות קודמות ואחריי, המציאות, המימון לחמאס החל ב-2007 דרך קטח, ממשלת נתניהו הייתה ראשונה להיות מעורבת ישירות בעברת הכספים ב-2014, בין 2012 ל-2018, קטר העבירה 1.1 מיליארד דולר לעזה בסיוע ישראלי. בנוסף, לאחר שהרשות הפלסטינית הפסיקה את המימון לעובדי עזה ב-2018, ממשלת נתניהו, אתה זוכר את הסינק הזה לפני העלייה למטוס? כן, זוכר את זה, זוכר שגם כסף גם במזומן לעזה, אתם מבינים מה זה הכנסת כסף במזומן לעזה, מי נותנים וכמה פיקוח יש על זה. כאשר נפתלי בנט החליף את נתניהו ב-2021, הוא אמנם המשיך לאפשר את המימון של קטח, ביטל מיידי את העברת הכספים במזומן, הוא הגדיר זאת תשלום פרוטקשן להשגת 9 שקל שלא יעזור לטווח הארוך. עוד אמר נתניהו ברעיון לטיים, המימון לחמאס לא היה הגורם המשמעותי לשבעה באוקטובר, לבעיה העיקרית הייתה הברחות של נשק מסיני לעזה. המציאות, הכספים שסופקו לחמאס שימשו גם להברחת נשק לרצועה. מומחים ציינו שכסף הוא בר המרה, וכל דולר שחמאס נאלץ להוציא מכיסו אפשר לו להשקיע יותר באמצעים צבאיים. עוד אמר נתניהו, לא אמרתי שאני תומך בחמאס. המציאות, נתניהו אמר ב-2019 שהוא מעדיף לשמור על חמאס כאיזון לרשות הפלסטינית, וטען כי המימון לחמאס עוזר למניעת הקמת מדינה פלסטינאית. עוד אמר לנתניהו, בזה אני אסיים, יש עוד הרבה סעיפים, לא חשבתי שחמאס היה מרוסן, ולא אתגרתי מספיק את מערכת הביטחון שחשבו שהוא מרוסן. המציאות, גורמי ביטחון, הביטחון הזהירו את נתניהו שחמאס רואה במשבר בזמן הרפורמה בחברה העירונית חולשה, ונשים זאת לצפה, אנחנו נתעלם, רגע, מהעזרות הללו, רגע, תן לי לסיים. אתה מקריא פה קטע שלם, אתה יודע, ברצינות, לא, זה מגוחך, זה מגוחך, אתה רוצה לדבר עובדה, זה מגוחך, אני חלק חציוני, בוודאי. אני אגיד לך למה, אתה יושב פה מולי. אתה מקריא לי טקסט? בסדר, תן לי. אתה לא הפסקת לדבר. לא, די, גמרת. דיברת, אתה לא רוצה לתת לי בן אדם אחר להגיב? נתניהו מספר בכנסת, לסיעת הליכוד, ברעיון מצולם, שחמאס מורתע, מתהדר במכות שהוא הכתיף לחמאס, מתהדר בעובדה שכבר לא מסוגלים לראות, חוששים לראות, יורים לשמיים, חוששים, חשש עצום לראות. למה הוא אומר את זה? כי הוא חושב שחמאס מורתע. רגע, שנייה, אני אלך איתך. הוא חושב ש... למה הוא חושב שחמאס מורתע? כי הוא ראש המערכת. לא, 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 לא,
כל הפשלות על הראש שלך. אני אגיד לך למה. כי אולמרט יצא מרצונו למלחמת ברירה. אנחנו אגב, אבל תכף נחזור ל-2008. Okay. כי אתה יודע, מה שאומרים גם, אני הייתי יכול לבוא להשמיע לך דברים שאמר אריאל שרון ויצחק רבין וכו'. לכבוש את רצועת עזה, מה שלא עשית בעופרת יצוקה, היה הרבה יותר קשה במשטר, כשיש לך ממשל דמוקרטי של אובמה, ואל תשכח את הציר שיש בו גם את האביב הערבי ואת ההשתלטות של מורסי על מצרים. ובלי שום קשר, ששום מלחמת ברירה פה אי אפשר לצאת למלחמה. ומי שאומר את זה הוא משקר. אבל בוא נדבר קצת עובדות. את החמאס ככוח פוליטי, מי שמכשיר זה ממשלת, סוף ממשלת שרון, תחילת ממשלת אולמרט, 2006, יושבים בלשכה של, של אדון שאול מופז, שר הביטחון, כל ראשי מועצה, ראשי מערכת הביטחון. למעט איש אחד, יוסי קופר וסר, כולם תומכים בסופו של דבר, בלחץ האמריקאי של קונדוליסה רייס, צריך לומר, לאפשר לחמאס להשתתף בבחירות ולהפוך אותו בכך לכוח פוליטי. זה הרגע שבו שבו המערכת בעצם מכשירה את החמאס. עכשיו לגבי כסף, למה נכנס כסף קטר? כי לאורך כל אותו דרך, מהאינטיפאדה השנייה, האיראנים מזרימים לכאן כסף לארגוני החבלה. קטר בהתחלה שצהל, זה היה עוד צהל, ועוד בתקופת ממשלת אולמרט, היה רעיון שזה יהיה כסף שישנה את הכיוון, שיבנה את עזה. עכשיו, אתה יודע היטב, כי אתה היית יועץ של מרדרי, גם של אהוד ברק, וגם של אהוד ברק, ואתה יודע היטב שהסיבה שהעבירו, התחילו להעביר את הכסף במזוודות מכאן, את הארנבה, כי הרשות הפלסטינית במלחמה שלה מול החמאס, הפסיקה להעביר תשלום למשכורות, והייתה מחשבה, בכל המערכת, אני יכול להשמיע לך הקלטות של גדי אייזנקוט, של יאיר גולן, של כולם, שאומרים שצריך להעביר את הכסף, כי יש לך בעיה פה של אוי לי מיוצרי, אוי לי מיצרי. אבל פה אנחנו חוזרים לאומרים מניב. אתה צריך, אתה, כל אדם צריך קונספציה, או ניהול סיכונים. ולכן אתה בונה גדר ב3.5 מיליארד שקל. כי אתה לא חושב שבצד השני יש היפים, נכון? אתה לא חושב שבצד השני רוצים להתחבק איתך ולשיר איתך קומביה. אתה מבין שיש נאצים מהצד השני. אחרי אתה לא היית בונה גדר. אבל כל המחשבה, ולכן הקונספציה היא נכונה. היא נכונה, כי לא היית יכול לצאת למלחמת ברירה לכבוש את רצועת עזה לפני השבעה באוקטובר, כמו שארצות הברית לא נכנסה למלחמת העולם השנייה, אלא לאחר פרל הארבור. דמוקרטיות לא יכולות לצאת למלחמות ברירה ככה, בטח לא במצב מקוטב כמו שהיינו. השערוריה פה זה שלמרות שאנחנו ידענו, למרות שכל הדברים, למרות שיש תוכנית, חומת יריחו, זה נראה לך תקין שלא מעלים את זה לדרג מדיני, שהרמטכ"ל לא יודע את זה, שאלוף פיקוד דרום לא יודע את זה. האם אני יכול לבוא, אתה יודע, אם נתניהו היה מקבל את המידע הזה, אני פה, את המידע הזה, על חומת יריחו, אני אומר לך, אני פה, הייתי אומר לך ביתה. אתה יודע למה? כי הייתי אומר, היה לך את העזרה. אבל כשמערכת הביטחון, פעם אחר פעם, בא ועומד, הזהות, אנחנו, לבנון, מבם, עזה, אנחנו שולטים באירוע, אנחנו שולטים באירוע, והכילו אותנו פה עונה, גם אותי, כי כולנו חשבנו שמדובר בחבורה של מפגרים. חושבים על זה. אני אומר לך שלא. אז חיל האוויר היה מתכונן לזה. והיה חשש. נו. בסדר, זה שהייתה פשטה. תגיד לי, שלושה ימים לפני דיווח. לא היו צריכים את הכתבה של עומרי מניב, היא נדבך כן. נוסף. לא, הכתבה הזאת היא חלק ממלחמות הגנרלים, ואנחנו נשמע עוד דברים. עוד פעם, אף אחד לא היה צריך לראות את הכתבה של עומרי מניב, לדעת שהייתה פשטה. אם אתה ראש ממשלה, שלושה ימים לפני השבעה באוקטובר, מערכת הביטחון אומרת לו, החמאס מורתע, תיתן עוד מקום לעוד פועלים. אתה בסוף מסתמך על המעריך הלאומי, אתה לא מפעיל, יש לך את השבק, שצריך לומר, איבד את העיניים ואת האוזניים. אז למה הוא יושב שם? בסוף לכוון את... למה הוא יושב שם? אני אגיד לך למה הוא יושב שם. אז רגע, אז בוא ניתן לרמטכ"ל לנהל. אמרו לו, שמרו לו. אני מצטער. רגע, יש לך הצעה אחרת? מאיפה אני צריך לקחת מודיעין? מאיפה אני צריך לקחת מודיעין? חברים, אנחנו חייבים לצאת לדיווח. המאזינים, מה הוא יושב שם? תראה, ברק, המאזינים ישבו והקשיבו, אני חושב. אני לא פתרתי את נתניהו מאחריות, בוודאי שיש לו אחריות. נתניהו, אבל... ומה זה יבוא לידי ביטוי? יש בחירות, ובבחירות הרבה מאוד אנשים ישימו פתק אחר. ככה זה עובד בפוליטיקה. בואו נמשיך את הדיון הזה בתחילת השעה השנייה. אתה יודע, זה ככה זה עובד בדמוקרטיות. בן וינון, בקיצור... דבר אחד שלמדתי על הרד סגל, אתה יודע, אני מגיש כאן עם לא מעט אנשים,
אף אחד לא נותן כל כך הרבה קרדיטים לצוות החרוץ, הנמרץ והטוב שעובד איתנו כאן. אמרתי לו איזה וואלה סחטן, אמרתי תקשיב, אני נשמה של סוציאליסט, אנחנו חרטם קשקשים, הם עובדים. נכון, אוהב אותם, הם עושים עבודה קשה. יפה, יפה, הנה, אתה יודע, אתה רואה. הם עושים עבודה קשה, מרוויחים הרבה פחות מאיתנו, וזה כאילו, והם לא יותר, אני לא יותר טוב מהם, אני לא יכול לתפקד פה בלי העבודה של הסף, סף וטל. נכון, תודה, תודה, מעריך את זה. בוא נשמע דברים שאתמול הנשיא רוצה להתפלל בבית כנסת, צילמו אותו גם בשבת, עם הטלית והמאבטח, כן. אני, ונשמע את הדברים, ונדון בהם, בבקשה. תעמוד ותגיד, לא, לא, אין קשת אחת של המדינה הזאת, אני לא שווה לכהניסט, אני לא שווה לאנשים שרוצחים, כי המשטרית הזאת מסיימת, נגמלת, לא יהיה לנו מה להציל. לא תהיה מדינה פה. לא תהיה מה להציל. זה עליך, אתה לא מבין שזה עליך? אני מאמין במדינת ישראל. תפתח את האמת. אני מאמין במדינת ישראל. אני מאמין בדמוקרטיה הישראלית. תראה, בוא אני אתחיל קודם כל ברשימה של גילויים נאותים. אני את הנשיא הרצוג מכיר המון המון שנים, יש לנו יחסים, באמת הייתי מגדיר אותם יחסים טובים, אתה יודע, הוא היה אצלי בשבעה למות ביתי, ואני מאוד מאוד מעריך את זה, בכלל, ולמרות זאת אני אנסה לייצא כאן את הצד שמפגין, אני אנסה להסביר, להיכנס לראש שלהם ולהסביר למה הם מפגינים, למה הטקסטים האלה, מה קרה אתמול בשבת ליד הבית שלו. לשיטת לא מעט מפגינים, אנשי מרכז, אנשי שמאל, מתנגדי ממשלה, הנשיא הרצוג נרמל את הממשלה, נרמל את נתניהו, נרמל את בן גביר, אתמול ככה פורסמו התמונות שלהם ביחד עוד לפני הקמת הממשלה, לא אומר את דעתו, ודעתו הוא משמיע בפורומים סגורים, הדאגה הגדולה מפני מה שקורה, השסע, הקרע בחברה, ניהול המלחמה, הפשלה הגדולה בשבעה באוקטובר, כל הדברים האלה, הרבה מהמפגינים היו מצפים, ולא בגלל שהוא מפייניק, היה שנים במפלגת העבודה, מכיוון שהם יודעים מה דעתו. הם היו מצפים להרבה הרבה יותר אומץ, אני אומר לך כמי ששומע אותם, הרבה הרבה יותר אומץ מהנשיא, שבאמת בסוף, אתה יודע, אי אפשר להמעיט ממעמדו, מרום מעמדו, והיו מצפים ממנו לדבר ולדבר בצורה ברורה ולהגיד את דעתו ולהשמיע את דעתו, לא להצטרף להפגנות בקפלן, אלא באמת להיות הרבה הרבה יותר אסרטיבי ולהגיד דברים שהוא אומר בחדרים סגורים. הם טוענים שהוא מאוד מאוד מפחד, שהוא לא אומר את מה שהוא חושב, ובכך הוא מאפשר למדינה להמשיך ולהידרדר בכל התחומים, ולכן הלחץ עבר אליו. ואתמול, בעקבות הלחץ הזה, ובעקבות היה שם 7 דקות, 6.5 דקות של שיח בינו, לפחות הקטע המצולם, בינו ובין 3 מפגינות, ועוד מפגין, את אלה ראו בתמונה, הוא אומר משהו שהוא חריג במושגים ההרצוגיים. הוא מדבר על זה שצריך את הכהניסטים להוציא מהממשלה, ובמוצאי שבת, כמה דקות אחרי יציאת שבת, איתמר בן גביר שבחיים לא יצא פרייר, ובחיים לא יישאר בלי תשובה, נותן טיל נגדי, ומתחיל לספר על שיחות בארבע עיניים שהיו לו עם הנשיא, שבו הוא מפרגן לו, הוא מפרגן לפעילותם של שרי עוצמה יהודית, ומתפתח שם עימות. ושמע, זו שאלה, האם הנשיא כן יכול לדבר, האם יש קו אדום לשיטת רוב הציבור, שאם אתה עובר את זה, נשיא עם כל התפקיד הממלכתי שלו שמחייב להיות מעל הפוליטיקה ומעל המחלוקות ולדבר רק על עם מאוחד והצורך בייחוד, האם יש רגע שהוא צריך לבוא ולהגיד רבותיי, קלו כל הקיצין, זה הזמן להגיד, אתם הולכים להתרסקות, אנחנו הולכים לזה, צריך לעצור את זה? שאלה,
טוב, קודם כל, שמעתי, אני חושב שהנשיא לא היה צריך להיכנס לאימות האלה עם אנשים, כמו שהוא היה צריך להיכנס אימות מצד ימין. בגלל זה הוא הנשיא, והנשיא בעיקר זה תפקיד סמלי במדינת ישראל. הוא לא ראש המדינה, זה לא נשיא ארצות הברית, אנחנו דמוקרטיה פרלמנטרית, והנשיא הוא תפקיד סמלי כראש המדינה. אין שאלה פה, יכול לנרמל או לא נרמל את הממשלה הזאת. הסיבות שהגענו עד לכאן היא ממשלה שיש בה, לדעתי גם בבחירות הבאות, בן גביר יושב על יותר מעשרה מנדטים, יכול להיות. זה נובע, אני ראיתי את המסלול הזה, עזרתי בזמן אמת, חלק מאותן מפגינות הביאו את זה עלינו, הם דחפו את הימין, עוד יותר ימינה, אבל אני לא מצליח להבין מה הנשיא, עם כל הכבוד, אני אומר את זה, לבן גביר, מייצג הרבה מאוד אנשים במדינת ישראל, ויש להם זכות להביע את דעתם, בדיוק כמו לאותן נשים. כלומר, התפיסת עולם של הנשים שהן רוצות לקדם באמצעות המפלגות שלהם, היא בסדר גמור, וזכותן המלאה וזכותן גם למחות. אבל גם, מה הן מצפות? שהנשיא יגיד שבן גביר תוציא אותו מהממשלה, הוא אמר את זה. אז אני אשאל... אגב, תתייחס גם לריבלין, קודמו של... המפרסם של יכין, אתה מדבר. כן, המפרסם של יכין. ריבלין, עזוב את הליצנות הזאת. אני מדבר איתך על הרצוג, הרצוג אדם יותר רציני מריבלין בעיניי. הרצוג מבין גם פוליטיקה, והוא גם מבין שיש, עם כל הכבוד, בין הכוחות, אתה יודע, אני לא רוצה להשתמש לזה, אבל בין הכוחות הלוחמים, אני מניח, יש כמה אנשים שהצביעו עבור בן גביר, והוא מייצג אותם. עכשיו, אני אוהב את זה, לא אוהב את זה, אתה יודע, יש הרבה ביקורת על בן גביר, על התנהגות לפעמים ילדותית וכו', אבל הוא מייצג הרבה מאוד אנשים. עכשיו, זה חלק מהדמוקרטיה, מה לעשות? אז אתה חושב שהוא עשה טעות כשהוא אמר, צריכים להוציא את הכהניסטים? כן, א', אני לא חושב שהוא השתמש במילה בן גביר, הוא אמר להוציא את הכהניסטים. אני לא חושב שבן גביר, ובחלק מזה מאוד מאוד כועסים עליו, התנער מהכהניזם, נכון או לא נכון? הוא אמר שהוא לא כהניסט. כרגע הממשלה... אז למי הוא התכוון? אני לא יודע, אז אני לא יודע מה זה כהניזם. איפה יש כהניזם בממשלה? מי אמר כהניזם בממשלה? אני לא מדבר בספיחים וכו'. לא, לא, אתמול הנשיא הרצוג אמר, צריך להוציא את הכהניסטים בממשלה. אם זה לא בן גביר, וזה לא... אז אני לא יודע, אבל מה זה לא הוציא? מה זה לא הוציא? ואיך הוא יוציא? לא הוציא, זה משהו שאתה כמשמעות. לא, איך כן הוציא הוא מוציא? מה יגיד? אם יש לממשלה הזאת סכנה להמשך קיומה עד ל-2026, זה איתמר בן גביר, הרבה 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 יותר מיומן פוליטי, תקשורתי, מהרבה אנשים, אני חושב שאפילו יותר מנתניהו, שנחשב אשף בעניין. בתקשורת שלו אתה צודק. הוא הרבה יותר מכיר את הברור. הרבה יותר מכיר, הרבה יותר חד, הרבה יותר באמת, ומי שמזלזל בו פשוט לא מבין. יש לו גם אסטרטגיה, לטעמי גם אם הוא לא יגיד את זה, האסטרטגיה שלו זה להפיל את הממשלה על נושא ש... קרוב לליבו של הימין. למשל, נגיד עסקה. אם הוא יחשוב הוא לא יוכל להפיל עסקה. רגע. אם הוא יוכל למשל, אם הוא יחשוב למשל שהעסקה הזאת, שבמסגרתה אנחנו נראה גדודים של מחבלים יוצאים עם האוטובוסים, התמונות המטורפות והמקוממות של מחבלים שיצאו באוטובוסים עם וי לכיוון רצועת עזה או יהודה ושומרון, זה מבחינתו יכול להיות, יכולה להיות עילה להפלת ממשלה. עכשיו, מה הוא רוצה? מכיוון שהוא לא ילך לבחירות תחת האשמה של הימין, איפלת ממשלת ימין מלא מלא, אז הוא באמת ייקח נושא שקרוב מאוד לליבו של הימין, ויגיד להם, חבר'ה, הם לא ימין, אני ימין, הם שמאל, הם אפשרו את הקונספציה, והם אפשרים, מנעו ממני להיכנס לקבינט המלחמה, ומנעו, כשהתראתי על כך, לא עכשיו, כשהתראתי, רגע, סיכולים ממוקדים, ועונש מוות, והתייחסו יפה לנוחבות, ונתנו לעשות חגיגות בבתי הסוהר, ילך עם זה לבחירות, המטרה היא לגרד, לגלח שניים, שלושה מנדטים משאס. ומה החרדים אשכנזים גם כן. לא, מה החרדים אשכנזים, הוא לא יכול לגעת. הוא יכול, גם הוא שווה שם המנדט אצלם. הוא לא יכול, שאס בנויה, שאס זה 11 מנדטים, 5.5 מנדטים מהם זה חרדים הארדקורט, כל השאר זה פריפריה, מסורתי, משם הוא יכול לגעת. אז אולי אריה דרעי יפיל את הממשלה. ומהליכוד, אריה בחיים לא יפיל. ומהליכוד, הוא יכול להתייצב על 13 עד 15 מנדטים בבחירות הקרובות, איש צעיר, 48-49, לשבת באופוזיציה, להמשיך לאתגר ולבנות את עצמו כמנהיג הימין הבא בדרך, נתניהו הולך הביתה, ואני חושב שזו תוכנית שהוא ככה
אתה אומר שיש לה, אתה אומר שבתוכנית הזאת יש היגיון מסדר. אתה אומר, אני מבין מה שאתה אומר. בן גביר תפס את המשבצת של הימין, שמימין, שמימין לימין. אוקיי, זה המשבצת הכי קלה. כי זה משבצת שתמיד אתה יכול להדגר. תמיד אתה מנצח בה. בדיוק, אתה לא צריך להוכיח. אתה אומר, לא נתנו לי. נכון. אחד. אבל, אבל אני אומר לך אמיתי, אני חושב, שוב, כרגע, גם אם תהיה עסקה, היא לא תגיע לאישור בממשלה, רק היא תגיע לאישור בכנסת, לדעתי, יביא אותה לאישור בכנסת, ולכן הקולות הללו, הקולות של בן גביר, יהיו פחות רלוונטיים לאישור העסקה. מה יקרה אחר כך? אם תהיה עסקה, אני אומר, אני לא אומר שיש עסקה. מה דעתך, תהיה עסקה? אני חושב שהחמאס לא, אני חושב שתראה, סינואר מבין דבר, אנחנו מתעסקים פה עם אדם חכם, עם אדם שלמד היסטוריה, אדם שקרא את ההיסטוריה של עם ישראל, הוא מכיר אותנו טוב, הוא רואה את המחלוקת, הוא משחק בנו בזמן שהוא במצב הכי קשה שלו, שזה מדהים. אני חושב ש, אני חושב שאם נעמוד, אני חושב שכל עוד אנחנו נעמוד על הדברים ה, מה שנקרא, שאי אפשר להתפשר עליהם, כלומר ציר פילדלפי, ציר נצרים הוא גם מאוד מאוד בעייתי, אבל שוב, אם נותנים להכניס אנשים, זה בדיחה, כי נשק יש בתוך צפון הרצועה. אנחנו צריכים להקפיד שלא יבואו לצפון הרצועה. חושב שזה היה, זה היה צריך להיות משקל אחר. ולאור זה, לאור זה, כמו ששאלתי שימון ריקלין לפני 3 שבועות, אני במציאות, אני אומר לך את האמת, אני במציאות שעברנו בה 5 מערכות בחירות, מגפה עולמית, אולי עוד מגפה בדרך, מלחמת עולם בפתח, ניסיון התנגשות בטראמפ, 7 באוקטובר וכולי, אני עם התנבויות הפסקתי. אלן דלון מת. מת. אלן דלון. מה אתה אלן דלון? היו צריכים להעלות את ירון ברלד עכשיו. ברלד. לא, לא, אני גדלתי באשדוד וגדלתי עליו, ואתה יודע, באשדוד אלן דלון, בגלל גם הצרפתיות שלו, היה מושא חלומות של כמעט כל נשות אשדוד. זה היה, אם רצית להגיד למישהו, מה אתה משחק אותה אלן דלון, למה מי אתה אלן דלון? אלן דלון, מי שלא זוכר את התקופה הזאת, שנות ה-70, היה אליל ענק שובר לבבות, שובר קופות, וזהו, ועכשיו הוא מת, עוד גיבור צחתי. לא, תדע לך, הוא גם היה שיחק ב-11, זה, כשלמדתי קולנוע, אני צריך לשבת הרבה שעות לראות הסרט הכי משעמם שלו, כאילו הכי חשוב שלו, מר בלום, על כאילו צרפתי גוי שלוקחים אותו, הרי הצרפה בא שם למשלוח לאושוויץ. זה, כשלמדתי קולנוע, ניתחנו את הסרט, אבל הסרטים הגדולים שלו היו כמובן הסרטי פעולה שלו, הוא וז'אן פול בלונדו. היו שניים. אני קצת יותר אהבתי את בלונדו. כן, אבל אנשים לא הלכו, אנשים לדעתי, בעיקר רוב האנשים בעיקר הלכו בגלל של החתיך. זה חתיך, מעניין אותם הסרטי פעולה, מעניין אותם... אז לזכרך אלן דלון. יאללה, להתראות. בן וינון, בקיצור. הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור. הפודקאסטים של 103 FM. בחסות גו. מבית הכשרה, חברה לביטוח בעם. המציעה לכם ביטוח דירה החל משקל היום. התקשרו, 8811. כפוף לתנאי החברה והפוליסה.